איך טראומות ילדות משפיעות על אופן הזוגיות שלכם, על איך שהזוגיות שלכם נראית, הצללים שיש לכם, הטריגרים, המשברים, הכל בעצם נוצר מתקופה מסוימת בילדות שלנו, שבעצם שינתה אותנו, עשה לנו מיתוג רגשי, ובעצם יצרה את המציאות הזוגית שלנו. ואדם שלא מוכן להתמודד, או לא יודע על מה שקורה שם, בעצם מקבל המון צללים בזוגיות שלו, וזה בעייתי מאוד. הצללים האלה, האישיות הזאת, היא לא אישיות מודעת. כל המערכת פועלת באופן לא מודע דרך התת מודע, והמערכת היסטרית. מאיתנו. אז יש לנו המון טראומות והמון דברים שאמרו לנו, קראו לנו, שאנחנו בכלל לא מודעים אליהם, לא יכולים לשבת ולנסות לעשות שחזורי גלגולים ופסיכולוגים ומטפלים, זה נהדר וזה אחלה לשחרר ולדבר ולנסות לטפל, אבל אם אנחנו משתמשים בכלים לא נכונים בזמן שאנחנו מנסים לנבור בטראומות עבר, אנחנו לא נצליח להתקדם קדימה, כי אין לנו את הכלים להשתנות באישיות ולהבין שהטראומה הזו היא לאו דווקא ההגדרה החדשה למה אתה רוצה להיות, כי העבר נגמר וכבר לא קיים, העתיד עוד לא התרחש, וכל מה שקיים זה רק הרגע הזה שבו אתם מרגישים רע בגלל משהו שהיה פעם. או שאתם מרגישים רע ועובדים מתוך מערכת ההפעלה מאוד אוטומטית, רק כי אתם לא יודעים שפעם קרה משהו. בעצם האדם נכנס לאיזושהי מערכת זוגית, ומקבלים כל מיני אירועים, טריגרים, משברים. אנחנו אף פעם לא עוצרים לשאול מה בעצם גורם למשברים האלה לקרות, ואנחנו די מגיבים לסיטואציה. עד שקורה משהו, אז אנחנו נופלים למשבר קצת יותר גדול. כל ההתנהגויות שלנו, כפייתיות, רצון לקבל תשומת או להתבודד, נוצרות כתוצאה מתהליכים של מיתוג רגשי שעברנו בילדות שלנו, בגיל נוער למשל, או אפילו בצבא, קרו אירועים שהיה להם איזשהו פיק רגשי, שבעצם עשו לנו שינוי, כתוצאה מכך השתננו מאוד, ויצרנו מנגנון הסתרה או הדחקה, שבסך הכל מרחיק אותנו ממי שאנחנו בפנים, אבל מצד שני, בחוץ אנחנו מנסים לקבל איזשהו פיד, וככה אנחנו חושבים שזה גרום לנו להתנהג בטוח. זה מנגנון ריצוי כזה, שבעצם בא לאינטראקציה עם כל הסביבה, רק כדי שהשכל שלנו, שסביב בעצם האגו, שחושב את עצמו לאישות מסוימת, ימשיך להיות מכונת ציפייה ולצפות את הידוע והמוכר מראש, רק כדי לא לטבול במשהו אחר או באישיות אחרת שלחלוטין מנוגדת למי שהייתם או לטראומה הזו שמנהלת אתכם.